רבותיי, אברהם אבינו קיבל שלוש הבטחות. מה הוא קיבל הבטחות? אתה תזכה לילדים, אתה תזכה לממון ותזכה לפרסום. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לו, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך. זה מה שהוא הבטיח לו. יפה מאוד. אברהם אבינו בא לארץ ישראל, נכנס לארץ ישראל, מה הוא עושה? כל מקום הוא אומר, רבותיי, יש קדוש ברוך הוא בעולם. אני נציג של הקדוש ברוך הוא, באתי להגיד לכם שיש מנהיג לבריאה. כמו שאומר לכם חז"ל, ראה בירה דולקת. הלך ממקום למקום ואמר, יש מנהיג לבריאה. הוא מזיח את השמש, הוא פותח שערים בתפונה, משנה עתים ומחליף את הזמנים. הקדוש ברוך הוא יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. הקדוש ברוך הוא מאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל. אברהם הלך ממקום למקום ואמר, רבותיי, למי אתם מאמינים? אברהם אבינו ניהל ויכוחים עם כל אחד ואחד שבא ואמר לו, אני מאמין בשמש ואני מאמין בירח וזה מאמין בעץ וזה באבן וזה בדולר, כל אחד במה שהוא ימין, אברהם מחץ אותו. כותב את הגמרא במסכת בבא בתרא, אבן מרגלית יקרה הייתה לאברהם אבינו בצווארו, בצווארו היה לו אבן מרגלית. אומרים חז"ל, מדרש פרשת השבוע, גמרא בו בבשרא ט"ז, שואל רבינו בחיי, מה היא עושה לצוואר שלו? מה יש בצוואר? למה צוואר? איפה יש אבן יקרה? איפה שמים אותה? איפה שמים אותה? על הראש. מי שם בגרון? בגרון שמים קנולה. מי שם בגרון אבנים יקרות, מרגליות? מי שם שם אבנים? אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה הוא שם את זה בגרון? כל מי שהיה מסתכל באבן הזאת היה מתרפא. רבותיי, מי היה חולה אז? מי היה חולה? הראשון שביקש חולי, איך קוראים לו? יעקב אבינו, מי היה חולה? איזה חולה? אבן אתה לאברהם אבינו באיזה צווארו? כל מי שראה אותה מתרפא, שואל רבנו בחיי, מי חולה? מה חולה? למה זה בצוואר שלו? רבותיי, אתם יודעים מה זה? כותב רבנו בחיי וכך מופיע בתשובה שרש בו. אברהם אבינו היה משכנע אנשים חולי נפש. חולי נפש, לא הכוונה חולה שיש לו קורונה, ולא חולה שיש לו שפעת, הוא היה מרפא חולי נפש, היו הולכים אחרי עבודה זרה, לוקחים אבן שיצרו אותה לפני חצי שעה, לוקחים עץ שלפני רבע שעה הוא היה גוש עץ, ועשו לו במכונה, עשו לו פרצוף, והוא עושה קוירים לפני האבן הזאת. אמר, תגיד, אתה דפוק? אני לפני רבע שעה הכנסתי אותו למכונה, הוא יותר צעיר ממך ב-48 שנים. למה אתה משתחווה? תגיד, אתה בסדר? הלך אברהם אבינו בכושר השכנוע שלו ושכנע בן אדם, תפסיקו להשתגע. אומרת הגמרא, אברהם אבינו תלה אבן בצווארו, איך אומרים על מישהו? פה מפיק מרגליות. מה זה פה מפיק מרגליות? איזה מרגליות יש לו בפה? הוא מפיק מרגליות לשכנע אנשים להתנתק מחולי הנפש שלהם. כל מי שהיה מסתפק באברהם אבינו, לכן זה בגרון, כי הגרון יש מטרי הכל, אומר רבנו בחיי. כאן הוא היה משכנע אנשים, זה הכוח של אברהם אבינו. אברהם אבינו בא ועבר ממקום למקום, כל מי שהוא פגש, מה אתה עובד? אומר, אני עובד לאכול, אני עובד לזבוב. תגיד, אתה בסדר אתה? אתה בסדר? וכך היה משכנע, אומר הרמב״ם. אסף מסביבו, אומר הרמב״ם, אלפים ורבבות. אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, מה הדבר הראשון שהוא פוגש? רעב, והיא רעב בארץ. אומרים חז"ל, באף מקום בעולם לא היה רעב. איפה היה רעב? איפה שאברהם נמצא יש רעב. איפה שהוא בא יש רעב. אמרו לאברהם, אברהם, אתה אמרת שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס מקרני רעמים עד ביצי קנים, הוא מוריד גשם, הוא מביא רוח, הוא משקיע את השמש, הוא מזריח אותה. איפה, למה אין אוכל פה? עד שלא היית פה, היה אוכל בשפע. רק באת לפה, הבאת את כל המחלות. אתה אחראי על הרב, אתה הבאת אותו. נו, היה לאברהם ברירה, מה הוא עשה? הלך למצרים. יפה מאוד. אברהם רוצה פרסום, נכון? פרסום, אגדה שמך. איפה שהוא הולך, אומרים, הנה, זה הביא רב. הנה, זה הביא רב. זה הביא רב. הנה הוא, זה עם הזקן הגדול. הנה הוא הביא רב. הוא והחבר שלו. הם הביאו רב. מה יש לאברהם ברירה? מה עשה? הולך למצרים. אמרו לו, שמע, מצרים זה אנשים לא טובים. אשתך יפה, בעיה. נו, מה עושים? הלך לנגר וקנה ארון, אור השם ארון, עם שתי צדדים של לסחוב אותם, הוא מצד אחד, לוט מהצד השני, שם חורים ששרה תוכל לנשום ולוקחים, באים למעבר הגבול, שואל המוחה, סליחה אדוני, מה יש בפנים? אומר לו, מה אכפת לך? מה זאת אומרת? יש פה טבלה של מיסים, תגיד. אומר, מה תקרת המס הכי גבוהה? הכי גבוה, כמה זה? אומר, $500 לקילו. אומר, בבקשה, קח כרטיס אשראי, תעביר. בבקשה. אם אתה מוכן לשלם $500 בלי להתבלבל, מי יודע מה יש בפנים? תפתח את הקופסה.
אומר, מה אכפת לך מה יש בפנים? אני מוכן לשלם, אתה רוצה 600 דולר? ככה, עזוב, תשקול את המשקל, 70 קילו, תעשה כפול 600 דולר. ככה כסף, מה? תפתח הקופסה. והוא פותח הקופסה, מה מוצא בתוכו? גברת, סליחה, מה זה? זאת אחותי. למה היא בקופסה? אין לה תו ירוק. הכנסנו אותה. הכנסנו אותה. ככה שלא יתפסו, היא באה בלי תו ירוק, לא קיבלה חיסון שלישי. ברוך השם. לך תסביר למישהו למה היא בקופסה. אתה יכול להסביר למישהו? עכשיו תאר לעצמך שיש שם גם, איך קוראים לזה? איזה טלפון שאפשר לסלם את האירוע הזה. מה כותרת הראשית מחר באלגמיינה קהיר? מה הכותרת הראשית מחר? הרב של היהודים ניסה להבריח גברת בקופסה, אין לה תו ירוק. נו, זה כותרת, אני אתן לך פרסום, וואה, איזה פרסום. חבל על הזמן, איזה פרסום, פרסום גדול מאוד. יפה, רעב יש, פרסום כבר גם כן יש. ראשי, איפה אשתי? אומר, לקחו אותה לפרו. ברוך השם, אצל פרו. הבטחת לי? יהיה לך ילדים. ממי? אם אשתי אצל פרו, איפה ילדים? איפה ילדים, אשתי אצל פרו? אברהם אבינו פרסום יש לו כבר, ברוך השם. כותרת ראשית באלגמיינה ז'ורנל, ברוך השם, יש לו, ברוך השם. שעצה דשמיה, ג'רוסלם פוסט, גם אמריקן קהיר, גם יש לו, ברוך השם. הכל, הכל בסדר. פרסום יש, כסף אין, רעב יש. אשתו אצל פרוי. נו, עכשיו מה? הבטחת לי ילדים, איך זה מסתדר? מה אומר אברהם אבינו? לא יודע, מה אני יודע. קדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אוקיי, מה שהוא רוצה שיעשה, אני לא יודע שום דבר, אין לי שאלות, הכל בסדר. יפה מאוד. חוזר בחזרה מבית פרו, למה? כי פרו הבא מלאך ושרה אומרת זה וזה וזה ומטפל. מה אומרת התורה? אחרי שהיה אצל פרו, מה כתוב בפסוק? שהקדוש ברוך הוא, מה פרו נתן לו? ברוך השם, ולאברהם היטיב בעבוריו, והיה לו צאן ובקר, ברוך השם, נתן לו פרו, ברוך השם, מה שאתה רוצה, בסייעתא דשמיא, מילא לו את כל טוב סלע. כך כתוב בחז"ל, וככה מביאה התורה בפסוק בהרחבה גדולה. אומרת התורה, ויעל אברהם ממצרים הוא ואשתו וכל אשר לו, ואברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב, ברוך השם, עכשיו מגיע העניין הזה של מה? אברכך בממון, ברוך השם, עכשיו מתחיל הבוכתות לצאת החוצה. נפלא ביותר. יוצא כל הבוכתות החוצה, איפה כתוב בחז"ל? וילך למסעיו, אומר רש"י, מה? שלח הוא פרה הקפותיו. איזה הקפותיו? איזה הקפותיו? אברהם אבינו נשאר חייב באיזה מקום? אתם מכירים מקום שנותנים לך לישון בלי כסף? תגידו לי. אתם מכירים בית מלון שנותנים לישון? אתם מכירים מסעדה שנותנת אוכל בלי כסף? אין דבר כזה. או כרטיס אשראי, במלון אתה נותן את זה עוד קודם. אתה נותן לו לפני שאתה הולך לישון. מה שנקרא, במונית אתה משלם בסוף, באוטובוס לפני שעלית אתה כבר משלם. אפילו אם יש לו פנצ'ר, אתה נשאר שם, שילמת כבר. מונית בסוף, מלון אתה נכנס, דבר ראשון כרטיס. מי פורע איזה הקפות, על מה אתה מדבר איתי? אומרים המפרשים, אתה יודע מה הקפות? כל אלה ששאלו את אברהם אבינו, הלו אברהם, מה? אמרת לי שיהיה לך כסף, איזה כסף? בבקשה, הנה, אתה רואה? הוא פרה את כל המקומות שאנשים שאלו אותו שאלות, הוא עבר שם במקום לענות להם תשובות, בבקשה. נשארתי חייב לך תשובה, עכשיו יש תשובה. ברוך השם, עכשיו הוא מבין איזה פרסום, התגדל שמו בעולם, שהייתה שרה אצל פרו, ומה קרה? מה אמר כתוב בפסוק, אומרת התורה, וינהגה השם את פרו נגעים גדולים ואת ביתו על דבר שרה יש את אברהם. מה אומר רש"י? על פי דיבורה, אומר את המלאך זה, תח, זה, תח, מכניס ברוך השם. יש ברוך השם פרסומת, עכשיו יודעים, האישה של אברהם אומר את המלאך למי להכניס מכות. יש פרסום ברוך השם, עכשיו זה ברוך השם הגדלה שמך, עכשיו יהיה ברכה. מה חסר? ילדים ברוך השם שחררו, לא נגע בה ברוך השם, חזרה הביתה. בסייעתא דשמיא. יוצא כשאברהם הגיע לארץ ישראל, היו לו שלוש שאלות. גם לא פרסום, גם לא ממון, גם לא אישה. אין לו שום שאלה, הוא לא שואל הקדוש ברוך הוא שום שאלה. מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל טוב. למה? וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. אני לא כפוף לשום הבטחה. הקדוש ברוך הוא הבטיח, ירצה ייתן, לא ירצה לא ייתן. אני וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. מה שהוא אומר אני עושה, לא שואל שאלות. נכון, תמוה לי, אבל לא שואל שאלות. רבותיי, אתם יודעים מה הניסיון האחרון? ניסיון אחרון בלך לך. מה יש בניסיון האחרון? הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק ועלהו לעולה. מה?
קח נא את בנך, אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי לא עולה ולא עולה? מה התשובה? אברהם לא שואל שאלות. שם עצמו כאילם, אומרים חזל, אומר אברהם, ריבונו של עולם, יכלתי לשאול אותך. מה יכלתי לשאול אותך? אמש אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרה, עכשיו אתה אומר לי, עלה ולעולה, איך זה מסתדר? אומרים חזל, אמר אברהם, אבינו, שמתי את עצמי כאילם, לאשר לא יפתח פיו, ריבונו של עולם, יבוא ראש השנה. כאשר אתה תדון את הילדים שלי בראש השנה או ביום כיפור, תזכור, יכלתי לדבר ולא דיברתי. תזכור שיבואו המקטרגים, תזכור את זה, אל תקבל דברי קטגוריה. זה הבקשה של אברהם אבינו, לא שאלתי.